ברוכים הבאים ל-LTM, פירוק תרגילים בפחות מדקה, והיום סיסו פרס או לחיצת נדנדה. הטריק בלחיצת נדנדה הוא זה לא יד רודפת יד, אלא ידיים מתחילות את התנועה ומסיימות את התנועה ביחד כאשר הן נפגשות באמצע באותה נקודה. זה מה שהופך את התרגיל הזה למאתגר, במיוחד בשביל שרירי הבטן, a.k.a. core. המטרה היא להתחיל את התנועה כאמור ולסיים אותה ביחד. תנסו, תהנו וניפגש בסרטון הבא.